תשאל חבך מחרלי מהר, מה הידס בחוק עם המשפט עם מה שציבה שם לכן העסק. שאי לזו, אישה לסוד בן חכם. משקסת בהגעדה, אז חכם מה אמר, מה הידס גמר. זה חכם פרקס, מה הידס בחוק עם המשפט. ידוע עדיף, ועדיף, בדרוש רב סנסיינו, המאחר שנקרא בשם חכם, וסמית ששכח מתחכם הזאתר, זה בבד ידי סמית. איבר, איבר זה בייסן שלי, זה לא כחכם נת. בדם שכח מתאר. בבד ידי סמית, מה יש לא עושה, מה הייתי שבחו כמה משפט מתפרק. זאת ישראל עושה עד כמה ממור. יש לה הישב. מהמשך הקוסוב, ואמרת לביך גמרו, הצווינו שמלס את כל החוקים האלה לטייב לנו, ממבר עם המילה שבקים המצוות, אז זה לטייב לנו. ידר פונדמנטר עם מובן, אז הפירוש מה הידס, ומה העניין המצוות, איזה מילה יש בהם. וכן לארן נחשבי פירושים. עוד הרפרק בוסי דיין דמצוות פשוט, עוד הרפרק בוס פרה עניין דיין דמצוות. תלבד דפנדוס. וכן דזאת פונדמנטר, איב זה פסיק דוק וייטר, בוס אינטפרט מנהם, מי אינטפרט הם, אז רב שב, שבן אז חלוקים לטייב לנו. היסטס, אז אין שי לי, בוס זה בכלל פרעים זה עם מצוות. זה חיים על דיקה של נוגר עשר, והם מלארנות, אז הפרקס, בוס אין די מצוות ועשר, זה דרה מורס. הפרק הפרצר, בכלל הפרקס בגן צניף עם מצוות, זה עושה נחר גם. ‫זה צריך ביור, איך שייך, ‫אז בן חכם מישהו שיילה כזו. ‫בייסר אינו מובן, ‫דם ביור בין המצוות, ‫דישוב אבו מרצל בן חידמנטר, ‫זה אמר שני עיון. ‫אין דדוקט, ‫ביציין הבאים מצרים, ‫ביצבן אלעס כל החוקים. ‫הכיוון שיצאנו ממצרים, ‫זה לא משובד, ‫אמר אברכי המצוות. ‫ונעד ים בקים המצוות, אז הם לטייב לנו כל היום. מה את פרצווי דחנאי דחי דרב לסהי, זה תפן פול. את ואתה דחתה כעתיב פרונדך. המען פרצות את זה המען פרצ, אז נשאי לזה נבס על כן דחנות. נתאבד למי עשת פרצטייב פרונד, נתאבד שם דפול כזה מבש, שבית גורש. ודעשה חכם, בזמן שם. זה מעט פליק שווי זכן, אין זכי בית שווינו מצרים, בית שווינו לעשות כל החוק, ובאל זה יצאנו ממצרים, ואנו משובד מרבלכי מצווי. ונעדים בקים המצווי, אז הם לטיב לנו כל היום. אם זה שבשוב את אמרת לו בינכו, מבאר שני העיונים, דפון המובן, השניהם הם חידוש אצל הבן. זה נמובן, מאחר שנדעים למצווי. לא רק שנדיאס המתעטב לנו, אבל שנמם נפיל אחיו, זה כמעט דרכה ברוסל. זאת בסיידרית. ומי עשה לטב לנו את הפרשעה מהפסביס לצייך לומר? אבל אז היית, תפוג, זה מבר שנדיאס בסיידרית. וזאת בסרכנית. איזה חקרם מסיבטר כך. גם צריך להבין... בשמדייק בדורשים פרק מה שהם הרשתיב אבל כן אסכם אסכם בלי איסון בסגם אז על ידי שהם רבי אלה כן נו אין מוקים לי תשמיץ חבשון צאצתי מהכלל אנדה פרק נדשאי להם אז שדהי מצבן ראש זה דוק לכם דוק סכני די מבט דוק הבאי אלה כן נו ואת מחדרגי תכרה נקלל אבל מכל מוקים צורך ביר, מה שהם הרסכם. בוא, דפן, אבל למה, שסיבה ולכן ניסן. איי, אז זה דקה שסיבה ולכן וסולי. זה בכלל, בכלל לא יבר כבר. נקוד הסביר בזה בדרושים, על פי הידוע, אז כי אם המצווה של אוהבס, הוא בעיקר הבית הרוכניס. דיפול הוא שעושה בגשמיס, הוא עושה כן כאלה על הבית הרוכניס. זה סיבן הזה בדיובס. המצווה של ניצה מתנתרה, היא דיקר מסיע בפעל.
in a branch of what the text do with kim kolatera shlanit no va gadam gelekt film ad ve baum zabadnit in the film was mir legen die parsche so raz von mit jetzt mit rein wenn noch paar galos mit rein na beden wenn na zachen mach ben get film seit in der הפרסטיאנקי גוון בלובנן, גרצום בדמקלס, איזה גוון דקבונוס הזהן תפיל. אין נחבוס שזה גוון, זה לך גם סננדר. פרנס זה אחר אפילו בסגוון, אין לך מר עשו, שזה מסמיר שוין. אבל רכת, אין גם סננדר איפה. ניש דם איפה מר שוין. זה גוון אני רוחני, mit bei Menschen, wird man, ein Mensch in Freilach, in der Polen guckt bis anders, wie der, wie Professor Lomedic. Sie kennt die Kappe von Polen. Über nochmal Freilach, passt er mit der Hand, nochmal Freilach, passt er mit der Fies. И вот я нагея, я нагея, велха кнайчина фон паним, велха бьер спринг, бьер дэн, дэ пизны. Да вся уйдрик фунда ярагиша симка. Да кэдэн эйн эйфен, а свейтер эйфен кэдэн ламата ламайле. Бэшасар бэд гэн танцун, да сэ бэд мэр дэн дэ симка мэр. Адам ламайле ламате, а бьер рагиша нэфэш, дэрэк сахуйсэд, in die Gruppe, oder die Polnische Gruppe, mehr der Marrakesche Nefesh. Aber in beiden Sachen, das hat der Schwabe ist, als die meisten Gashmus in den Gehen. Für mehr ist oder ein Uydrik von einem Ruchne, oder ein Mittel zu einem Ruchne. Und das ist, wenn bei dir alles. Ist er noch mal ein Tere, war ein Punkt verkehrt. Der Riker ist die meisten. Das ist der Riker. Aber Adam davon Kabane, mit der Blei Kabane, der Gubbele in Schamme. Aber nicht das, Bishar Said, mit dem Chavnen, alle Kabanes. Aber Lepelt ist nicht gelagert so. Und nicht, was er schuld, der Kahat, nicht, er sitzt, er in der Twisse, in der Schintag, in der Kenne schlägt. Nur mit dem Chavnen, alle Kabanes. Aber Adam ist nicht beschuldigt, er ist nicht meine Pater, er hat nicht. Sagen aber, also, אז היא נמשך כבר, אני אמשך אפון תפילן, אבל זה נית. לפלט זה כבר כתפילן. לידר גיסה. אז אין ירדל, אין ירד נשמחה וכן נקבע נוסעות. כן נזכת. אבל זה תפילן, כל שם לא תפילן. איזה מקיים זה מצווה. ומדפמח הברוכה כדשון מצווה סוף תשובן. הדקדוש שבו דווקא תפילן נמשך כבר. איזה פרקדר, חוכם פרקדר שאלה, בוספר העניין איזו, in Maitse, in der Nip, Maitse, das war der Riker. Und das im Amtschach Halakos, das im Amtschach, damit wir das Ramach Eber und der Malke, sehr hecher in ihn. Ist auf der Chumakaim, der Maitse Bepeel, am Maitse Gashmi, das im Amtschach, das ist auch hecher in ihn. Wecker Eschem, was meint er mit dem Wort Eschem? Aber mit dem Wort Eschem, wenn ich sich zählen sein, das was sie bei Weilekin und bei Jehova ist, weil die Arbeitskämme kalotieren, das ist beim Recht. Das ist kein Kaschen nicht. Aber, ne, nein, nein. Kiemen müssen schon Arbeitskämme bei der Ruchnis. Apollo Schosser bei Gashmiz, heißt kein Kerl bei der Ruchnis. Aber am Mitzvah schnitzel Matentere, ist Ikroma Asiya Bepeel. Asiya ist am Mitzvah, ihr lei achona wie Kerl al Kabanosa, ala Adrabe, Asiya hier Iker. Kommen wir nicht in die Dan, Mitzvah Sachelus Matem, אז קשה לחבן בסייד מיצוס מסה, אבל חס ושולם יחסר אפילו מאמר, לים שחמום. בנגיד של מסה, נחמר, פרנד חמדה קבונה, פרנד קבונה, בנגיד של מיצה בפרט. זה קבונה, אונם דיפון קבונה, בסוקי למשל, למה לא, כבסוקי ששבתי. Das ist gar kein Pipschat.
בית הפעם קבנוס על פסעות, על פקבל, הפעם פסע קבנוס. נלמחה בין הפרן והקבנה, קבנה לא תסדי חבסי. אם המחלק יספק נמצאים, אתה צריך את קבנה, אתה אין צריך את קבנה. אתה שאל דינג בסתם מיצוס. מיצוס עשה גוף נהנה. דורת נהל תנהל המדפניס, מדפניס, עשיניס מעקב, זה קבנה כלון לסכן, זה קבנה פרוקאים מיצוס. זה במס אלינגנצים כנציגי כן קבנה. אפילו זה קבנה ספולקאים מיצוס איכן. ונאפל פקיין, איבר, כשנורדות הכדאי יש משהו, זה יש לי מיצוס. לאידך, אז תמחה בנהל הקבנה יש מיצוס. כך שחב בסד מיצוס חלס משהו. הברכה סושל מייסר אפילו מאמר, לים שחמום, לאידך. כשקיים המצווה בפעל, גם בלי קבנה זה חיים שחרר. ישראל עשה בן חוכמים, איך ממשיך עם גיל לנסוף על די מייסה, מצוודת ישראל. ואז אין ממשיך הלכות, חלטרו כאן המייסה, וספר אין את זה אינרו. זה סימן שלך. זה תשובה ואמרת לביך הבד מלפרה במצרים, מציין הווי מצרים, וצבי נולס כל החוקים האלה. יבד זה רנצבר, אז גולס מצרים, בטייס מצרים, הוא יכון על מתנתר. ובמתנתר ניתן לקח, אז על ידי מיצוס מייסיס, לסיס כל החוקים, לסיס דייקה, ידודם ימשיך המשך הסלומי לישר, אנחנו מהמשך שמשיך אופס על דוד הרוחנו שלהם. ובד למשך הסלס. בנקוד הסעניין איזה, המזוק, הזוכתון למיץ לברת ממשך הלכות. זה כן, זה מלארן צווי וגן. עוד אבל דים מייסה, איזה כלא עבדה מהיר הלכי. פונקט עוד רמח מיץ עושית, רמח עברן זה מלכי עושית עם זהר. אז זה איך את רמח עברי עוד, הוא גמר עושית. אז רמח, מיץ עושית כנגד רמח עברי עוד. ידר המתות הזך בספרבון מדייגן, דין מצווה, אם הם דרדם וממשיך במעבר לדמל כפנאי כבי יוכל. תות עמית ופנדה מעבר ממשיך, ין המיין. זה ריסוד ידו, בעל התודי פעולה בסמיתות, חוד בכך, סומם של אנדם אדמי. זה זה אין איפה. הצווי תראי פניר, נית מסדרוף את דוסת בכך, ובעל הדוסת דרי פשתיר גייסן. ובאות הדוסת דרי פשתיר גזוק, איזה נדרוף כפינץ אחר. יפין צריך לקוף. ועל זה שזה היה רוצה לעין שיבי. וזה חפת ענף כמיני. אי מזולר נדיע ארשתי ואיג. מסעד דמי לפונדי פעולה. ימול, ילק שכם שכל. בלך פעולה אינה אנטר דול ברנקי לסומם שלו אין דם מהיר הלכי. רוחני עוד הרגשמי. רוחני. ילק שכם שכל, אבל זה רוחני. גש מצדר הנידר כזה, חצרו כנמייסן. המתוהות דקבונה זה פסעין הרוחני, אותו דוס שנאנטר לא סימן שכל הכל. איבא בר מקוק די שווי צווג, ימות, כנף תמיני את הרוחני, גש מי, זה מי פשנציב, דו דווח. שדאי חתיים, פרבוסת כדי פגבולת גש מי, דירה פתחתם, אבל זה אין שנגיע. בריקר, דוסת גבולת ודוסידוס. מודוי גבין די דרופתו, פומפר מתנתר בדנוח מתנתר. די עובד, וי היכד גבין דייכת עניונים. רובם ככולם של תלמית ודסינית גבין עניונים פונציבוי מלמיילה. אפילו די אינס כדך מוסי גבין נציבוי, ידס גבין נציבוי פומפר מתנתר. דציבוי פומפר מתנתר, ניס גבין נסדר איפה מציבוי מנוח מתנתר. בשעה עשרה מש רבן, גבולת נאמן, מקבגון דתרה. עמד המלוך מגייטיינת, מה אנש כזה כאן, וגיסת, עזך וכחמוד וגנוז הקדם, שני ורואה אלם, וגיסת סמנץ. זה מלוך מגבול, תפרי רצחת, גבל נעידן דולמטה מגלרנטרם, כאן גבל מיטס התרה.
und das nicht wenn kein Teines. Da mit dem Mal, auf Kabel sich wenn ein Teines. Die Sache passt es. Früher, beim Attentäre gewesen, steht der erste Wort von der Sarsa Dibbers zu der Neche. Sagt die Gemara, was der Neche rösteb ist, an neuen Napschik, so wie sie auf ist. Was ist an neuen Napschik? Wenn ein Mensch lebt, der sagt, an neuen Napschik, was meint er sich allein? In der Rebste sagt, als er hat sich allein reingeschrieben, Xavis, und reingeben dich in Teire. Und der ist irgendwie gewesen, wenn ich war bei was in Teire. Früher sei er gewesen, aber sie werden da, ich muss auch nicht sehen, wenn ich bin. Sie haben es allein nicht da, weil sie. Ich bin mir leid, aber viele, die sagen, was ja nicht da, das sind nicht gewesen von der Darge von der Nähe. Das sind gewesen von der Lekus, wird sich um Samsung mit Kabayochen. זה גם איזה שכל המיסי שוס ונחו וצריך את זה, אבל לא נושם את רק שמח. ריח, זאת שיש הריח, פיניש די זך עליין, שמרת בי הריח, הייתי ספשת פן זך, ההורה פן זך. פיניש די שם אני עליין. זה מיסי שגוון עבד הגלקוס ומתמשך הסנאילת בייסר, ויינקי ונתמם שגוון דורדים, מקלוס וסרגד זאת אנדרסן, הקודים, נקודים, ברודים, נצחיים מפול גנץ עניון ומסמין את הקודם קודם ברודים. ינקס ממשים עונדר דמקלוס. אבל לאחרי כל זה, זה סיניס גוון פרבון מתנגש מממש ואין מר פרבון דור דמקלוס. וגוון מר פרבון מתנגש ירוחני. ולדען נדוד גוון בעיקר מצד עניין ולדי הבדה יממשך. יפרם ביפרד הבדה כממשך. במתנתרה גוון פריג בן על ינם לירד למטה תחתינם ליעלו למעלה. וסעיין גשתל דיבריה, אפרן נאורס מן תחתינים, אפרן נאורס מן על ינם, אפרן דרגף. ונרוך ננענטר. מסומתחת המאמר של סינשטון גקומן. נחמן תר ביטל הגדרה, זה סגוון פרבוד מתנך מדיח עליהן. ניט דרך נרשם נעלן דיסטל גשם. איזה דוד דר אינטפר, בוסמי אינטפר סמכוך, הם אף פרעי הכבוס פרעיינים את דוי מייס המיץ ואיף, אינטפר תונם. אז שאחרנו סיד במתנתרה, במתנתרה, בצחוב גטון, ענאי ירסור תעניין, וצבינו לסיס את כל החוקים, סיס לסיס, אבל דוס ויצבינו ציבים. ונוצא דוס, ממשיך נוח האחר, von dem, was der was immer am Mamschig bin früher, bauten kann. Na, aber dann abade. Begilui, von der Essen, er, der Essen am Schachem, von Begilui. Begilui, ich bin bei dem Mist, der was. Janke, wenn du gewusst, was mit will, mir weiß ich nicht. Ja, abade, aber der Eier bei Essen mit der Hecher, er. Na, aber dann sind wir, abade, ידל פדה, אין פרט מנטס בסר גזול, בסר בדרכוח מדוג למלושן. אז יבא אסכם, ואת מנטר אסכם שאל להן, הפבד הבית סובי בבקיקה שונית. בשאלה הבריר, וברינק קלח צום סוף, פריר דיקם פרגרב, אז הו לא אמר, עוד דרגד אבדוג ניסונו, עוד דרגד אבדוג אבל כנו וסולי. אי במה הרי קצוע בו, בגדי, מזלביסן, אדלמנט, ניר דמיצה פונדי אובס, נר דמיצה זהיינד, תפרצו לגנוח אמרת, נסמר שסיבלכן, אבל בלכם אמרת, כנסו לגנסון, כנסו לגעסכם. אז לבדוק ניסון, אז הדוחכת, ואיתך, אז אדלמנט שנדי אובס. אי בדישה אלי, זה... השגלת העבר כבור, כמדוג, אני נשכן עבר כבור, אבל עוד הייתי נרמיד, עד הסמנטית, אבל דישה לי, ניתנו העבר כבור, אז לא כזה, לא חבור, אבל כן זה גניסנו, וזה קורה לך. צריך להבין, בסלחורה, ביר הנל, עשה אלה סבא חוכמי, על המיס ושל האחר, מה אתם תראו דווקא, זה שהביר רק על זה, על האחר, שם, רשתי, אבל כן, זה רמס יפה, חמס בנה חבור, וזה להדגיש. אז שאלה שאלה על המצוות דואבס, כי מלמיד שאלה על כן אסכם להחלמת נתרה. אבל זה היה מובן לכאורה,
das hat damit, ich weiß, und nicht von der Arbeit, ganz klar, immer bloß ein Kerl Jesser, als es immer ein Kerl ist. גם צריך להבין, אמרו, צדוק, מה הייתי שחוק עם המשפטים? מאחר ששאלתי, על כלל סמית ואיב, אבל על ממר, מה המצו וקייצה בזה? למה מפאר את הייתי שחוק עם המשפטים? שאלה נוגרסו בפרט, החילוק פונדיסוק עם הייתי שחוק עם המשפטים וכוונו סמית ואיב. בואי פשטי את החילוק זה, הייתי שחוק עם המשפטים. עם מה יש לצין כוונה? עם מה יש לצין על בזך? צי הרצות תמיד טוב, ושמבייס את טעם, צי שמבייס נשכן טעם. מה יש לצין על בזך? בחלק זה כוונה. בשעה סדר פרקט, בשיילה, בוא סרטך, דוי מה יש תמיד, ודוי צוק כנורת, אף דל מנה הייתי שחוק המשפט. עם מה יש לצין כחלק את זה? בחלק ידוח, עם כוונה זה מצוות. המצוות דחוקים, צורך לקיים המפשם ציבה כול ברכו, גזר גזרתים. המצוות דדס, משפטים, צורך לקיים המקיים מסעדתם. אבל רשאי למה, מה המצוות גמר, זה חלם שחר, אתה יודע, מה יש המצוות? זה מרת וגם מה יש? זה עוד תחום כנרס, זה עוד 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 מכיל כפוני שחוק המשפט. גם צורך להבין, שאל עשה בכוח עמי על כל גימל הסוגים של מצוות. איזה סוגים משפטים? בתשובה ויצבין לסקו לחוקים, מסקר לרק חוקים. נדם שאל עבדה מטבעה פעלה דרי לכם, ונדם אין צוער לסקים לחוקים. גם צריך להבין, החילוק בגימל הסוגים איזה סוגים משפטים. משפטים הם המצוות שמחויב במצד השכל. מגדר על גני וכיבודה בהם. הייתי שימה מצוות שהם איזשהו זיכור, כמו שבת, פסח, סוכה, תפילן, זה זרמן, הפציץ מצרים וזך. וסמיצוות אלו, הגם שהשכל מסדסמה, לא לסיבת תרילאו עם החייבם, וזה סדלה כמיצוות המשפטים, שגם אלמר לנתן תרילה, נלמד נציניס מחוץ לגדר מנמלה. אבל מכל מקים, לאחרי שעתיר הטיפת עליהם, השכל מסכים לזה. שכל זה שני שמחאי, אבל זה תארתי את שכל. בין תרז, משפטים זה שזה עניינים, ובין תרז אוקסיני פולטון כן צלעי פרסים. למד זה שני שמחאי תגז בנמולה. איזה שזה עניינים מצווה, שכל נתמחאי, אבל נוחדם בביס התרז אוקטוס, הם כן פרשתי נכת. אז הפסרתי שכל. חוקים נוח דם וסמידוק כזה צכן כנורתי שכל. חוקי חוקקת גזר גזרת. איזה על פי זה, איזה עוד הסדר זה רמוד מרסדר. עוד הרדה פסידוק חוקים אידיס ומשפטים, עוד המשפטים אידיס וחוקים, אבל זה איזה גר רמוד מרסדר, היפתם את אידיס חוקים משפטים, בספר סדר אידיס. אז על פי זה, אני צריך למה לכאורה, משפטים, הייתי שחוקים בסדר עם למטה למעלה. ולמטה למעלה זה סדר, זה שפס מפרשתית נדרקר, וסבניקי הפרשתן, זה מר מר דרר לכי, נוחר, זה מלמטה למעלה, זה פרדוגה. זה פרדוגה, משפטים, הייתי שחוקים, היה זה חוקים, הייתי שמשפטים בסדר עם למעלה למטה. אבל הסדר בקוסוב הוא הייתי שחוקים משפטים. בספר הסדר הזה. ביובן זה בהקתי מה שאמר קודקל שמור חמד אמור. במאמר את זה שאמר בחג הפסח הראשון באלר סבריז, על נוסלו דור, תרדק נדיע כפון שאל סבא חוכם כסיב אסכם, תרדק הבזה שאמר אסכם, בלי סונו, ידלדה מלכור לבן ראשי. פריארט בגלל סנדר מהמורם שתהיית, עבר נידאים אלה בן ראשי, והרבל דדו קבע אלה כי נו, ונשמח נגדו את הרמית יסעת ומהכלל, ארדו ככה אלה כי נו. ורשאר ידע פלפקן, דפה מביר פלו וזה קרס, חמר שתסענו.
Да, маймер апрофрири краем да кара да яде имела бенрош. Видер да имела бенрош. Апропиер доктор Халкейну. Доктор Азе. Агам, ша бен хохам им рабай лекейну. Адер махан сасме беклал сурон. Нум кабло арбил маху шумайн. Аре дзео бенегелу икер. Або бенегелу протеню, а не понеде, сколько мы платим, да имя расху. И милошна маймер машма, а за дьяк бы дошли им расхому, лэрак шитора бир лом им расхому, да бендянзер морем, прогшелем, фарбодоком. Нарлогам бы дошли им расхому лейсону. Васаладей зэ, я шмок им литис, а дошли им лакину, махан сасм баклау, и срак бы нагелы икер, кабал самах шмайм. А бы мигели проти, ам дейс кульпат мами сасм баклау. И мисля, я да мисля до своя иньон. Эй ми иньон план да сада шаба в сенала мисля да си Чива Кольборху. Чива Кольборху и заид за год кабаласа и лун фолк дам эбрс. Байте франен, я да мисля готим зих. Гимардок эйбер одум, дверши трамахем на дамалке. Бестам менди гимарехат, сайдам одам эль, сайдам одам атахн. In Abraham, jeder Eber hat eine Besonderung. Durch die Eigen setzt man, durch die Eber hört man, jeder muss eine Besonderung. Ich komme zu dieser Zeit, also ich mitte das zwei Sachen. Franen, der Zadarschabe von allen Mitzwes. Weil Siva Kolborcho, das ist kein Mal, Aida Kabbalah zum Achashmaim. Und Franen, der Techen Prote von jeder Mitzwes. Der Techen Prote von jeder Mitzwes befragt. על דרך זה, פרנן, את מפרשית עם הסוגים. אני מדיק למה שאתה להכיל את פנעשה מצלעיס עשה. שדה משהו לבדרוב. הבשעס מביל מחד דיר הפנמל הבסו ודם, ועד הפנטון. את הפנטון צווי זכם. Gut äußere nicht, sondern sein kein Schammes, die Schammes von Schmutz und Lichloch. Und ich hat das allein mit, der Pfarrer einstellen, kennen wir ihn. Kennen wir, es passt auch Paradier auf der Melech. Also er hat sich Pfarrer drin von Leisen, drin von Essen. Ist das zwei besondere Kabanes, so ist die Kabane. Wir machen uns schöne Kelim. Und bei Leisen ist die Kabane. Uitzere nicht, sondern denken, dass er mich lichl. Oder Frau weiter, bin aus dem Lamaki, bin aus dem Lachabere. Frau verschiedene. Oder sie Frau nicht, was sie ja alpissig und nicht alpissig. Ich sage, der Chochab Dokkele Keinu, er geht zwar in die Klau. Aber kein Wenner, was geht zwar in die Klau, als im Keim, als Kabel, als im Achschmein. אז אני אתן לקחם, אז אני אתן לקחנו, הרגיתך הרי נקלו. אבל בנגיע בוס, בנגיע מקיים ומיץ זה קבל סלמח השמיים. אבל בנגיע, אז אבד אחר זה אין דקבן עושה מצווה. נשתר דקבן, אבל דקבן פונלקיים צבע בבר. דקבן, הספציאל הקבן יזר מיסה בפרט, ובית הדוד ספציאל הקבן, עם משפטים בזונדרים, חייט זה בזונדרים, חוקים בזונדרים. אז כאן ואין, אז נדע מי, אז זה חלק. אהלתנו את זה פה. זה פער דקרה אסכם, נשתסענו. ובמהלה, דוס קומטויסט, ידוס שר מיישיב, עם פריריקר המסמיים, אבל גם זה פריריקים אמרים, דורטן זוקסמיים, אז אין שיילי, בכלל אף מיטוס. Ich sage, was war das Tegen der Messer mit? Und mir sagt, ich sage, was heißt Chem? Nicht, was er dem ist, aber in Rösche. Kein wird es machen, getäuscht, aber doch kein Nu. Ich sage, es ist Tama, aber darf man Bier, wo der Kreis kommt. Kann ich sagen, ich sage. Aber ich denke, ich sage, ich sage, nein. Er ist, er kann mir nicht, dass er dem ist, aber in Rösche. בנגיע, צודמי, אמית הכעס לכם בלעיד, אמנית, אני אושר לך. היה זה כל כנו, זה שבנגיע סומי, איפה קבל סומך השמיים, אבל נית בנגיע סומי פרט.
אצלם רביר בזה, במיסס פרנשני עניין. זה שהמיסס ימציבו ישן, בסין הזה בכל המיסס בשווה. וזה שהמיסס נחלוקים בגימל סוגים, פונה את זכוקים ומשפטים. שני עניינים אלה הם גם בקים המיסס. ובכוון שמיסס זה שני עניינים. פעם כוון הכלול ספקן שם. כוונת כלומר שמשווה, כוונת פרטית, כי אם המיסים פרשי עדוס, עד וזיכרון על איזה עניין, אין פרשי חוקי או גזירה, אין פרשי מחייה וגם צדפך. ישראל עושה בן חכם. בוא, עדוס החוקים המשפטים, אז כיוון שכל המיסים ציווי השם, עם מה נגיע אין עדוס חוקים המשפטים. ילוחם מדייק במיימר, אז גם לאחר שימר לוקיינו, ידעת כי יש מוקים ליטיב, אבל נגיע לפרוטיון, נפני סכן פרוטיון, מי צריך שלא נצאת מהכלו? ובדי, לישל תאוזו, אבל מיימר עשון. דרעי מסיד, אז אין שיילי, ניתר חל חזשון חלק. שית נתאר את דוי, צריך כמו פרוטיון, פרשת, תעמדה פזיטון. הפרקנו רבי הרבה ספרעין את דוי נדרוב. אתה כאילו, עבד השיט נתאר, איבדה פרגבד מארץ ואין פה מצווס, על הסטיבו היה בערה, פולטרד עשני שטונגר פמייד יצחוק המשפטים, פולטרד זה גדול, כי אין בארץ מצווס, התאר רוב תסנות מדין נאמן, ולעל פי תארד, הפסק זיין איך את נגיע, בוא ספר סארץ כבון, זה זה כבון, זה זה כבון. ונדזל בזח, מגיע, רפנני בנקשי אמר, רוסה כשברך לדק את הסרוע על פי חירבו למתיר המצוות. את דף המדבר אפר וזהיר בו, הקוק סויס פון לושן, אז על פי שכל סגדב זין, ניש הירבו, בייניק. נדוך את הטעם, פבזהיר בו, בין לדע, רוסה לדק את הסרוע, ועושה על פי שכל זה פיס כמו שבייניק. רבבר, ממייטן שזה אין שאלף עבוד תרייג, הוא נשתהיה, הוא נשתהיה נקמיש בזה. האמת, היר בו אין טכן, אז זה עריר בו מיצווה, ידע מיצווה אנדר טכן. פבוס ידע מיצווה אנדר טכן. אז זה חוכם פרק, איך מני, זה רבחנה בנקה שבברנד, הפרק דשאי להם, בוס דרים פורי במיצווה. ריבו מצווה, זה סרעיניה פרבוס, זה רמח עברון דמלכי. רמח עברון, עוד אמר רמח עברון פונד עברון דמלכי. זה ידוע, בזשתית פל דמוס הכיסי, דמוס כמרי אודם, נעם דר פסיק שתילי אודם. ברב שמצד עצמי, זה אחר בגן צופנציר, נצח את זה עברון דמלכי, נצח, באמת עברון מרוחם, זה גן זה אחר פונדמיין. נרצח מצמצום בן קווי יוכל. כך עולה ברצן נתברך. אבל זיין איך דר עניין פה נעוד אומר לי. ודוי נעוד אומר לי פה רמח עברון דמלכי. ילכור הפרקסל ישי להם. אז הגדב אין על תקטריאג. אם כמה, אם פשט את זה תקטריאג. תפילנו, ציטס ושאבס ידרך הבזונדרה, אבל זה טכם פה ידרך, דבר אין גדל בקר. פבוס זוכתמה מתמיצות, מתמיצות זוכתמה פסגה. ההורה, כל המיסי דלושן, כל המיסי סמצח סמולעצמס. עונכר זה הרשתי וסנון נפשי כסוף וסיובת, אנו נפשי זיך עליהם. יבוס דבר אין דרים פה מיסות, פרבין זה חמצצמות יש לו כשב ברכו. ידוע דבר אין על המיסות עניין. זאת ישראל לבנגיע מצווה, זה לא בטח בנגיע תרם. וזה שיטה סידרי מישהו. הוא שיטה נספרים, אז זה פרבון מדי זקס מידס. פרן זקס מידס, מחסד כבר נסח את יסוד, זאת שיטה סידרי מישהו. בוס נגיע שיטה סידרי, בוס זה זקס. ועל זינק אין עניין, החמאס יש לו גרבר חנדסלוס. בוס נפתמין עזיין, עזיין. וכר בחנני בנקשי, פרבוס יהיר בו למתיר המצווה. רצה כשברך לדקס את זה סור.
פרם צווי עניון, פרם ביטלון, פרם זיכוך. בשעת הרב לרתם את התלמיד, מתלמידים, ידע תלמיד לרתם אותם כפי לפי ערכי. דן תלמיד דף מתגם את פרשתין הזה, דן תלמיד את פרשתין הזה. ומדור את זה, אמר בסמלרת ומדף מתלמידים. יסף סף, היי פסון זה תלמיד פרשתין, אז הביד הרב. עברתי נזדחך. פרענה הות עבודים, ונהי זה עבוד בצפול. זוהי, ניתר דב, הדב זה נזוג עם פרבוס, עם פרבנו נעד רבה. הרזוך גרום שד לסך מול נזוג עם דמתם. כדי זה לזיים בזה זה ביטל מר, או נפל פקים מבס לזה. זה זה ביטל, אבל נשכן זיכוך. עבד, זה עבד כן פרשתיין, פונקט פקפר פונדם בזרות נעלת. דורות נעלת את דוס עם דפתון הזה, נעלת פרקרת. לפעל, את היוח הבדיחה במספול. ידע החילק של דמיין פון ביטל, של דמיין פון זיכוך. מסעד דמיין פון זיכוך, מסעד דמיין פון ביטל, ומתירת גרחת. בסהיר בה, זה נראה נקודה. הברצה כשברך לזקס את הסיסון, זה הסהיר ברם תרא מצוות. יד המצוות הטכן, ויד החלק פנטרות הטכן, פרם פרדס, שפרבון מדל עדי למאס, שיט הסדר מישנה, מדידק סמידס, פרבוסדס, ולרצה כשברך לזקס את הסיסון, זה בעונר, יד הרזך הטכן, הטכן פרוטי, וסעיד ולזכן את הארן, ודרמית מדע בגנדך. כאן מדחמיינן, הדור דרוף, היה מסתכל, פליפ זיכוך, לזק את ישראל. פליפ דרוף, הזהיר בו, אבל הפיאל זה סייר איזה. שח, דוס פרבון נור מתודם האלי, אני שמתלה יודם. וכנאי, שנאמר, השם חופת למתגיע, יגד לתיר ויד הפקר, דורדם תצחופת, נוח עליה, נוח אחר בפריר. דוד יהיר איזה. זה דרצייך נכף מדם האמר. סלם שם. וזה הברנק את שווי ביורים, זה הרבה ברנק את שווי ביורים מדישה אלף עד מוכחם. פריה ברנק את סלנון המסמה אמר, ועשיתי לאנדר הדרושים, אבל דשאלה, דשאלה איז, בספר העניין הזו ימייסה. איזה פסט דשאלה, אף כוונה היא במרחת, בברר לאנדר, אף כוונה היא במרחת. כוונה זה עניין רוחן, זה פרשתית, זה מיסי שעושה אובס היא במרחת. הפרקה שעושה ועסכם, יצא דריק למייסה, בספר העניין הזו ימייסה. ואין פרק מאות הדיר שיילה. יבוא, וגזק פריר. שבנצח, אי מקוקסוס ולדיזך אות הטכן, עוד מקוקסוס ולציבי הקודש ברוך. ואין את זה אות הדיר שיילה, בספר הטכן זה עם איסה. אם דרי כדי הרגע שציבי הקודש ברוך הוא, יום פרק מאות הדיר שיילה. וזה אפשר ביר, בילר, וזה פרק נדיר. שסיין רוחן, שסיין גש, מרמן אף כמיני. לא בדיין. ולבאם, הרצח חיין, דתכם פונדרדה, דתכם פונדפולה, ומסעד דתכם פונדפולה, רוח ננטר, נגש מביתה, וכבוד דרין נגש. זה סלט ין הביר. לדם ביר, וסמלר נתצטר, יפונק ספר קרצר שאלה. דריקר דו דמייסה, בוסן גדע כבון. פוס הרצח דריקר דמייסה, פקרט. דו הרטר דריקר דחבות פרבון מצנאי פרשן, דמי פרשן סיבי. ועבדם דקר לקי נוע, דו סל תריכת. דשאי לאיר, פקט עבדם רוחן. דרתכם פון דשאי לקום תרלסת, ולדורת נהר סך. לתנרשתם בירי מיימר, דורת נהר סך. דרינן, דרתכם פון דמצווה, ודאי לידם ביור הרצח פקרת,
דרתך ציבע הקדוש ברוך הוא. נדע מה אמר, מה דרב הפסד סוזמן, פעם בית זכם סוזמן, הוא נפיר תויס את בית עניונים, שסייבן נגיע פרן, דמשוך הסלוקוס ונדגילו הלוקוס. דמשוך הסלוקוס את הכנגיע בציבע השם. בסמן שמדיים פה לכמם שלהם, נסמין זיוס. ‫למי שבדיע בסמכותי הרכת היום. ‫תראי כבר, ‫אבל עדיין בגילו יותר דר עניין, ‫זה גילו פנומיין. ‫זה אני דפם דקבן, ‫אבדי לכם צולמם. ‫זה מלא רמל שם ביתה, ‫זה הפכון דתיך פנומיין. ‫הגיד טוב רק דמה. ‫יום הזה, על פמבור במיימר הנעל. ‫עד גימל העניין עם די איזה ‫חוק עם משפט ומם בכל המצוות. אם אלה מישהו ספרן, אלה דרי זכם. גם אם מישהו זכו כמשפט ממקורים בשם איידיז, משקוס ויוקם איידיז ביאנקב, ונורסים אבא סרטרים פוסק, מיטווס ונטרה ויוקם איידיז ביאנקב וסירוסם בישרון. זאת אומרת, אלה מישהו וצנגל פן איידיז, איך הוא כמשפט? על דר הזה בנגיע לחוקים, הדרים פן חוקים, זה איך פן נרמיס. גם במיטווס של פתאם, איידיס נפיל המשפטים, אז הטעם הוא רק על כלרוס המשפטים, אבל לא על הפרוטים. ונפרוטים נביא פנחו כחוקק גזר גזרת. אינטרסנט, אז הטעם הוא רק כלרוס המשפטים, אבל לא על הפרוטים, תכן תעשו מהר נבוכים. אם פשטי דורטן, אם פשטי סמלנת, אז הרמב"ם אין צודק, אז אתה שם לא רפו כלל משתפרות, זה פרוטים נית הזו שתר כבר יחסיק. אז אתה תשניסתי יד ארזכי נגיע מד ברזיין. וסחפתי עם פרצה שמלן דרתם, אבל זה פרוטים, אין הוטן שזה יכולת אדם, חשיב וסזיב את הכלל. זה פה כלל דפם אתם, אז זה פרוטים אחרים שישון אתם. דרב אביר מחדה פונפונג ספרקר, הדריקר דרצנו אלין. הרדה קדסי אין פה חוקים, פרנט הדרי פה חוקים, זה קבל של מחר שמיים, וזה שיבה קדש ברוך הוא. זה מזוק, חוקים רופצר, נכון, הרדה קפויה, מלמי למצל, מלמצל, מלמי לחוקים, זה עוד יחד לזה. ‫זה אפילו עם מיצות פרנג'ס ‫המשפטים ובשכל. ‫זה איך דורכם פרן דרים ‫פוחוקים שדרה אחרים דרותם, ‫ובסניפרוטים משקן טעם. ‫בקה בהם זה שם אלה. ‫נולדר הזה בנגיע למשפטים, ‫אז גם במיצות דג'ס וחוקים, ‫זה איך ישן למשפטים. ‫בואו זה פשט הזה. ‫יד עמית ופרן על הדרה עניונים. ‫פונאידיס חוק עם משפט, ‫פבסת את הסבי. ‫אבל בגיל הלקות של עדי עמית ‫ופרן ג' מדרגת בכלל הזה. ‫פרן עיר המסלב של בילמת, ‫ובכלל הזה סיר הממלם. ‫פרן דרעיר שלמה אלה מסלב של בילמת, ‫אבל שייך לילמת. ‫ובכלל הזה סיר הסבב. ‫ופרן עד מצין לסב, ‫שלמה אלה משייך. ‫שלמה אלה משייך אצל הילמת. ‫פעם שיט מבשר יאיר זה הלכה. ‫שיט נדם טייט שמבשר מבשר הלכה. ‫האמן שתמול נגדם זה הנפש. ‫פנדס גם במדבר בורר, ‫סדו הנפש בשמחה ידם גוב. ‫זה גוף עלי אין זה גורנשט. ‫פשט לנפש גיד תרויץ מגוב. ‫זה גורנשט. ‫שם בשר ובדם זה גורנשט. ‫יום צדיב יהיה בדיימן. ‫ויסטר עד הלב תהיה, ‫בהכרח, אז זה היה פסדך בסיום החיה, ‫בית זה הנפש. ‫אונדה שפזי פול מוכרח, ‫נוזי פול בפשטי זה שכל, ‫בידל איך זה, הוותל, ‫מכן זה זה. ‫על דר הזה דינים שום, ‫בשעס מבית הבלט. ‫פרנד פניסה בסבורדה, ‫אבל פרנד דרים פון... ‫אבל בסיום בלט זה לא בזיקאית. ‫פרנד קום דה לא בזיקאית, ‫פסבעת המחיה זכולו.
Das ist der Ehrlichke, was im Lobischen Welt. Und als der Vater Machaie, jeder Nimmerlefierke. Punkt mit dem Guff Adam. Was der Neppel geht rein in den Guff, in jeder Eber geht rein, und zu dem Mien, was ist zupassig für ihn. Die Kechorie kommt von Neppel, die Kechashmie kommt von Neppel, alles kommt von Neppel, nicht von Guff. Aber dem Ingen von Kechari geht er rein in die Egen, und mir Kechashmi, die Eber und Kechasechl, im Echzit. Weil das ist eher mit Zumzum, als der Rech, der Rav lernt mit Talmidim, die hat er einen mit Jesus Tamil Fierke. Weite Frauen nach Hecher Ingen, was ist Hecher von Elemis? In Elemis kennen das in Schmeichel sein, nicht in Kehle, das war rein in sich. Als der Rech, wir sagen, לארת מתלמיד מפסח אחר נהיה, וזה אין שייך את הפרשטינדס. וזה אין נדעשה שצריך מצמצמן, ארדוג נדם פסיך לפי הר כמה סין של גאה בכל זה. ובמילא, וזה אין על הרסי והרנם תרום על האלמד בשווה. זה כנף כמינת. אבל אף על פקיין, מכם מרגז אינם זך. מכן מרגע זה, אז זה הזך בשיחה אחר פנצחו. זה הזך בשיחה אחר פנצחו. מהרת השני בפנימית. מהרת בר, מכן זה על כל פעמים שאל על זה. מכן זה שאל על זה פנצחו. על סבא ברנקטנטניה, ברנקטנט דוויתר. אמה בדווג, שהסבר העמוקו, המכן זה שנשתה פמידיינת. וכדושה גילחת, מצלחם פה למדבר. הסבר הסיכלס מת מישהו שבידיים, אמרת וגם, פעם פעם, קל ריח אומר, אין בה מישהו מהיר לי. המדבר, הריח, שזה מוגדר נגדר פמוקים, הגבל, ונדל חוש הריח, הדיח את אין הפנדפים חושים, וסלם תגש מהם, אבל אף פעם כן טאפה מדיין כמה זה שנות. דבדך דריה, דבדך זה הכל. אבל הם פס צדוגנו, אז זה יראה עידו לדך, אז מכן שנשתה פה מדיינת, תערוך נדיק לדך. דוגנו, אבל הפסבר עסיק לסם כשנשתה פה מדיינת. יש לך גלחת. יבוא זה את מנדו. עמדו לדוגנו. הפנר הלכי, אז לא שמחשוב את שביס הבאים. אז זה בכלל כשייכת זאת, שנית שייכת אלמס. וזה דרים עושה סבב כלל מין. הרינגל מדווק ארצה כניסטין הפנימס, ניסטין תחפון אלמס, אבל ארדרום זה, עושה תרום זה. סף סף את השחות, השייכת שזה, ניסטין הפנימס, המכן זה גם זה רחר פון אלמס, אז על אלמס זה גורנשט. פרם, במקים גדולות יש לו כבר חושם אותו מיצם את הנושא. גדולת של הכברכות דקדימה רק גדולה זה מייסי ברשס. פצוויית זה הדלק מדורפסון גדולה. פצוויית זה הדלק מנה. אבל מה כמו שאתה מייסי גדולת שם את מייסי המצנוסי. שלאחר את זה צריך מצמצם ממש פרוגי ונביך. אז בבשה פנבלת, אידרים בדקך המהבה פנלכות, כאן את שווי פן. פן הנידר כנאי פנידוס, זה גדולת. זה הגדולה זה מייסי ברשס. ‫נאחר נפון את הקומפה קארט, ‫מברתי ספול פון די ירידה, ‫פון דם צימצון, ‫באשר תחזי שטרק מרפרק ‫בין הפרשה פרנבלת. ‫אבל להתבדי פעמים, ‫איך לתנשוי שם, ‫הוד שר שייכת פרנבלת. ‫אז הוד כבר כן שייכת שנית, ‫בתמנית זו גם זה עלי למדיים בשווה. ‫זה זה שווה בקרון. ‫ומסעדת ממציר לסוף, ‫זו גם עבדו, ‫אז זה בכלל כשייכת זה אלמס. דרי ברזוג השלילה, המכן נשתה פדן כמה דפכת, כמה נכת. דד ידרה עם יונה פממה על הסייב ונת מפסיר לסוף. ידר מצווה דף מזמם שלך לדרה עם יונה. איזה איך אינדה מצווה, איזה איך פנדיע לדרה עם יונה. פרן דר עניין, במשפטים, משפטים דד, בכלל הזוג מהסדות, זה דרי סוגים. פרן מצווה שיש מדמנם, פרן מצווה דמנם, מדמנם. אבל בפרט יש ידע מצודל, פרן דחוקים, פרן דחוקים עושים משפטים, בדחוקים,
הדפס, זה משפטים עושים מתפסים, זה טעם דפון. הפרשית זה סגות, העובד עם טעם דפון. ונדה שזה כאלה, שזה מפני רממה לכל הלמד. ואת הפרנן, ועושים את זה כבר כעת, כן שני פרשים, חוקי חוקת גזיר גזרתי, אין לך שוס לער. דה שזה עניין הכאלה, שזה מפני סבב כלל הלמד. ואת הפרנן דרים פני איזה שם לשפט על הרנן, דה שזה דרמית זה המשך עשה עצמס. מקרא לשפט על הרנן. פבוס איידס אחר? אה? פבוס איידס אחר וחיקן? ‫סלר נשפטה ואני הייתי דוק. ‫ואין... ‫בגיל הלכות של דעמית ‫שפרן ג' מדרגה בכלול. ‫פרן דרער המסלב אל בלמס, ‫ובכלול הזה דרער הממלא. ‫דגמר את הקמה הנפש מלס הגוף, ‫ככה כשברוך הוא מלס האלם. ‫זה נפש מלס, ‫זה גוף ידקל, ‫זה גוף למטרן, זה נפש. ‫ואתי פרן דרער שלמה אלה ‫מסלב אל בלמס, ‫אבל שייך ללמס. ובכלול הזה זה ראה לסבב, ופרן עצמי צן סוף, שלמה אלה המשך עשרה ללמוס. עיר הממלא ימוסי גם בשכל. לא אכן המשך חוסי, תכבוד ממם שדמיר המעלה ודמיסי, תסלדי אינדי משפט. תעסוק את השכל. עיר הסבב את אין שייר בעסוק את השכיב, אבל רק את דסר שלילה. וזה זה שהוא ידע או מבין, הבאר זה אי אפריץ עסוק את השכל, זאת הפרשתית המכנית משהו להם, זאת דרים פומבית לעסוק. איזלוכן, המשוח חסר הסבב, זה סלדיקים החוקים. בסניון אמור שמבט לשכל, אין לך רשוס להרות. איזאת זה ביט לשכל, זאת דודם ממש הסב. ואת פעם באת בצירן סוף, שאין בגדר שייך ישראל, למתגורת זה בגדר. אין שייך לאמר גם שימוש על מסוג הזה שלו. כמור בטעניים, אז האמר על הקודש ברוך הוא, שיהיה פה להשיג, דסקיים על איזה חוך מורם ועמוקי, שיהיה פה משהו בידיים, זה כל שמי יש לכל. אי בסטטין, נתיקון הזה, פסחליו ועושים דוק פרייטק, לס מחשב את שפי סבי. המנטין צודוגן על דרך ו... על דרך במדוקת, אז זה השוואר הסיכל שמכן נשתפן, אבל זה צוהח. והם משכנן זה רואי שפרח, וכבר לא שמח שלא פתיסו בי. באמת, אז תגעתי כשייך את זה. עניין השלי זה שאם רומר את זה דבר, שמוש למות דבר שני, ישייך הרדף כבדבר המשיש יחד ביניהם. אבל השכל מאמין שהם שני גרם מבדלם לגמרי, שני יחד ביניהם. לא מראים ברפעם, פרום תחסי רבו. אז לכן, המשוח עשת מצרן סוף, אז אין לו גם על ידי אין החוקים. זה הוביט לשכל לכן. כי משל גבעת מצרן סוף, אין שייך למר, גם אין דשלי לססכל. וזה של דעמית שזה המשוח עשת מצרן סוף, זה סמפרי שמי שזה מרצת מציבה עשת. זה פסחון לחיים, ולא רמש.